פרשת חוקת היא פרשה שעוסקת בפרה אדומה, ואני חייב לספר לכם שזכיתי פעם להיות במקום שממש נמצא מול קודש הקודשים, בהר הזיתים. היום יש שם כנסייה, כנסייה כמובן לא נכנסים, אבל לחצר הכנסייה נכנסתי, וממש במקום שבו היה עומד לזר והיה שורף את אפר הפרה, יש שם היום בריכה, כנראה ששם היו מטפלים באפר הפרה ומשתמשים בו. מדהים להתחבר אל אבותינו, אל מקום המקדש, אל המקום שנמצא מול קודש הקודשים. מאוד מרגש. מהו העניין של פרשת חוקת ופרה אדומה ודווקא כאן? פרשת חוקת היא פרשה שנאמרת בשנה האחרונה לצאת בני ישראל ממצרים, ממש טרם כניסתם לארץ. ויש משהו מאוד משמעותי שקשור לטהרה ולכניסה לארץ. התורה חוזרת ואומרת בכמה מקומות, אל תטמאו, לא בעבודה זרה, לא בגילוי עריות, לא בשפיכות דמים. למה? כי הארץ לא סובלת טומאה. ולכן היא מקיאה את הגוי שנגוע בעבירות האלה. ואנחנו יודעים שכך היה במשך 1880 שנות גלות, הארץ הקיאה, כל אף אומה לא הצליחה פה לשרוד, ממש כמו שכתוב בתורה, גופרית ומלח שריפה כל ארצה, חול, קדחת, מלאריה, כי הארץ לא סובלת חוטאים, כמו שהיא גם הקיאה אותנו כשאנחנו חטאנו, אין בגלות בית ראשון, אין בגלות בית שני. והתורה אומרת, בשביל להיכנס לארץ אתה צריך להיות טהור, וזה השלב שבו עם ישראל נמצאים קודם כניסתם לארץ. אז לכן, קודם כניסתם לארץ, התורה מספרת לנו על הלכות טהרה. ממש כמו שכתוב בספר יחזקאל, מה שאנחנו קוראים בהפטרה, וקיבצתי אתכם מכל הגויים, ואחר כך, וזרקתי עליכם מים טהורים, וטהרתם מכל טומאותיכם, ומכל גלוליכם אטהר אתכם, נתתי לכם לב חדש, ורוח חדשה אתן בקרבכם. זאת אומרת, יש פה תהליך של טהרה, שאנחנו עוברים אותו גם לפני קיבוץ גלויות וגם אחרי קיבוץ גלויות. יש פה תהליך של טהרה שאנחנו קשור להתחדשות שלנו. לכן התורה מתארת פה את פרשת פרה אדומה, אף על פי שבפועל הייתה צריכה להיות כתובה בספר שמות או בספר ויקרא, כיוון שהיא הייתה בפועל קודם חנוכת המשכן, אבל הביאו אותה פה כדי לומר לנו את ה... חובה להיטהר בין לפני העלייה, בין אחרי העלייה לארץ, כי הארץ, ארץ קדושה, ארץ טהורה, ארץ שרוצה את בני הטהורים. ולוואי נזכה. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשנה חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.